באחד מהטיולים שלי בקנדה, במקרה נתקלתי בכת האמיש. הם חיים עם כרכרות, והם תולים את הכביסה שלהם בשלג. תבינו שאלה אנשים שמתעוררים בבוקר עם נסורת בתוך האף שלהם. גם בייצור בתים, גם בייצור רהוט, ובמיוחד, ייצור סאונות שהיא מאוד מאוד מקובלת בקנדה. יצרתי איתם איזשהו קשר, שאלתי אותם, האם אני יכול לייצג אותם במדינת ישראל? שזה היה קצת מורכב, מכיוון שהם לא רגילים לעשות ייצוא משם, ובטח לא לישראל, שזה מצד הצד השני של כדור הארץ. האמת שהם הסכימו. הסברנו להם בדיוק מה הצרכים שלנו פה במדינת ישראל, ואיזה סוג של סאונות אנחנו רוצים לייצר, ואיך אנחנו רוצים שזה יראה בסופו של דבר אצל הלקוח בבית. והיום, אחרי הרבה שנים, אנחנו כבר בקשרי עסקים מאוד מאוד גדולים איתם, ואנחנו גם הכנסנו אותם לארצות הברית, מכיוון שהם לא היו מיוצגים בארצות הברית, והכנסנו את כל הסאונות שמיוצרות בקנדה, הכנסנו אותם לדילרים של אוספרינג, והיום הם עובדים עם חלקם בשיתוף פעולה. והשיתוף פעולה הזה הוא מצוין, השירות שלהם הוא פנטסטי, העצים שהם שולחים הם העצים הכי משובחים והכי מתאימים לסאונות, הרבה בתי אב במדינת ישראל, יש להם היום סאונה שמיוצרת בכת האמיש מקנדה. כל הלקוחות שלנו מאוד מרוצים ומאוד מאושרים מהמוצר עצמו, משתמשים בו על בסיס יומיומי, שמחים מהעובדה הזו שיש להם סאונה של אמישים בבית.